אנחנו נתחיל בסקירה מאוד קצרה על מה קורה היום מבחינת היעדים של משק החשמל בנושא של התייעלות. תראו, אנחנו כולנו יוצאים מאיזושהי החלטת ממשלה מאוד מאוד שאפתנית שהתקבלה ב-2008. בעצם ממשלת ישראל קבעה יעד של 20% הפחתה בצריכת החשמל בשנת 2020. אנשים, נדמה לי שלפעמים קל לכתוב את זה, לא תמיד מבינים את המשמעות של מה הדברים אומרים. 20% בשנת 2020, יחס לתסריט עסקים כרגיל, זה 16 מיליארד קוטש. 16 מיליארד קוטש במושגים של תחנות כוח, ולקחתי תחנה יחסית יעילה, מחזם של חברת חשמל, זה אומר אנחנו מדברים על 2,500 מגוואט, ביחס לתחנות הקיימות כיום זה בערך 6 מחזמים. זה מספרים, לא אומר דמיוניים, אבל מאוד מאוד משמעותיים. אם אני אתרגם את זה לבייבי שלי של אנרגיה מתחדשת, לתחנה סולארית, אז אנחנו מדברים על 8,000 מגוואט סולארי. אנחנו מדברים על שוק של בערך חיסכון של 4 מיליארד דולר בשנת 2020. וזה לא איזה יעד שאפתני בעוד 20 שנה נראה אותו, אנחנו נמצאים שם, זה עוד 8-7 שנים כדי להגיע ליעד הזה, אז זה מאוד משמעותי. ואני מאוד מקווה ואני מאמין ורוצה להאמין שאנחנו הולכים לכיוון הזה, גם אם לא נגיע ל-20% נוכל להתקרב, כי אין ספק, כמו שנראה עוד מעט, זה הדבר הכי יעיל והכי כלכלי. עכשיו, משרד האנרגיה שהוביל את המהלך הזה גם קבע יעדים מאוד ברורים, אני רק כדי שיהיה לנו את המחשה. המספרים האלה של משקי הבית, הסקטור המסחרי, הציבורי, התעשייה והרשויות המקומיות, זה לא אומר שסקטור אחד יותר יעיל או לא יעיל, זה פוטנציאל ההתייעלות. ובסקטור הביתי בוודאות הפוטנציאל יותר גדול, כי לרוב לא נעשה שם כלום, גם כלכלית ומעשית זה הרבה יותר קשה להיכנס לשם, אבל אלה המספרים שיש לנו מבחינת יעדי התייעלות, ואנחנו נרחיב בפאנלים מהאנשים הרלוונטיים. ולמרות כל זה, ולמרות שהממשלה עושה, אנחנו איזשהו בתחושה בנושא של התייעלות, שאנחנו עדיין לא שם, שזה לא מספיק. ואנחנו נברר היום עם הפאנל המכובד, אם אנחנו באמת לא שם, אם אנחנו בדרך, או שאנחנו כבר אחרנו את הרגבת מהבחינה הזאת, דבר שאני לא מבין. עכשיו, רק כדי לסכם ולפני שנפנה לפאנל, אפשר לקחת את הנושא של התייעלות ורכז אותו בכמה מימדים. אני בחרתי לקחת איזשהו 4 מימדים שאני חושב שנותנים תמונה מקיפה, כדי להבין בכל פעם שבוחנים את הנושא של התייעלות, לפי הפרמטרים האלה, איפה אנחנו נמצאים. הנושא הראשון זה מדיניות הממשלה. מדיניות הממשלה זה לא רק מדיניות של תומכת או לא תומכת, אלא האם היא עושה צעדים או לא עושה צעדים. האם היא נותנת גב ליצרנים, האם היא נותנת גב לטכנולוגיה, האם היא קובעת לטווח ארוך, האם היא עושה בקרה על עצמה. וכל פעם שתבדקו את מדיניות הממשלה, תדעו בהיבט הזה, לפחות מרכיב מאוד משמעותי, אם אנחנו בדרך לשם, ונכון להיום, ואנחנו נברר את זה עוד מעט, נראה שהממשלה הזאת, המשרד הזה, כולל עם רשות החשמל, מנסים לעשות את הצעדים בכיוון הנכון. היכולות הטכנולוגיות שיש בתחום הזה, כלומר, זה מתייחס לשני ביתים. אחד, האם יש חסמים טכנולוגיים? הדעות כיום שאין. אחד ההנחות שצריך להבין, ככל שתהיה יותר השקעה ותמיכה בתחום הזה, הנושא הטכנולוגי יפסיק להיות חסם, הוא יפותח. יש סוגיות מאוד משמעותיות שם בנושא של טכנולוגיה, בעיקר בכל הנוגע למדידה שהם משפיעים על היחסים בפרויקטים, אבל הנושא הטכנולוגי הוא כנראה אחד החסמים שיחסית קל לפתור אותו, ואפילו הוא פתור באמצעים שניתן להביא להתייעלות אנרגטית, ואנחנו במשך היום, חברים שיהיו פה מהצד הטכנולוגי יציגו את זה. נושא נוסף זה הנושא של המימון. אין ספק, אחד הסוגיות היותר מורכבות בתחום הזה, גם אם יש לך תקציבים ממשלתיים לעניין הזה, לא תמיד קל לפתור את בעיית המימון. הרבה מהפרויקטים שאני מלווה ומכיר בתחום הזה, הסוגיה המימונית היא אבן הנגף בין האסקו לבין היזם עצמו, לבין המפעל, לבין המשרד שרוצה לעשות את ההתייעלות, ואנחנו נידרש לזה פה היום. והנושא האחרון, האם באמת, כמו שהרבה אומרים, התייעלות זה win-win situation.
האם הבעיה היחידה היא המודעות הציבורית, ועם הפאנל הנכבד שכבר התיישב ואני אצטרף אליו, אנחנו היום ננסה לתת מענה לדבר הזה. סמדר, המשרד עושה, ובאמת אנחנו רואים בעת האחרונה המון המון צעדים של המשרד בנושא של התייעלות, וחלקם נובעים כנראה מהמצוקה הקרובה, אבל יש פה איזו אג'נדה שלמה בנושא של התייעלות שבאמת השתלבה עם הבצורת. השר התחיל לדבר על זה, אבל אם אפשר להציג בראשי פרקים את הצעדים העיקריים שעשיתם בתחום הזה, אם אפשר עם דגש על התעשייה. אוקיי, שמעתם בוודאי מן השר, ולכן בקצרה, המשימה הראשונה שעמדה בפנינו הייתה לקבל תקציב, לקבל תקציב כדי שתהיינה פעולות בתחום. לכן הוכנה התוכנית הלאומית להתייעלות אנרגטית. התוכנית הזו תוקצבה לפני כשנה לשנתיים בכ-600 מיליון שקלים, שמתחלקים כ-314 למשרד האנרגיה והמים, שמטרת הכסף למשרד היא טיפול במגזר הביתי דווקא. משרד להגנת הסביבה תוקצב בכ-180 מיליון שקלים, אל תרגו אותי אם אני טועה באיזה 20 מיליון. הכסף הזה נועד במרביתו לטפל בתחום המוניציפלי, וכ-80 מיליון שקלים למשרד התעשייה והמסחר, וזה כמובן כדי לעודד את התעשייה בדרכים שונות כדי להיכנס, להירתם לתוך התחום הזה. אתה מבקש ממני דווקא את הדגש על התעשייה, אבל כפי שציינתי, המשרד שלנו מופקד על התחום הביתי. דבר שאני רוצה לציין דווקא בתחילת הדרך, התוכנית להתייעלות אנרגטית לא נועדה מתחילתה לטפל בבצורת החשמל בפניה אנו ניצבים כרגע. היא נועדה לבנות את אותה, מה שלימדה אותי ידידתי יעל, אותה תחנת כוח וירטואלית, או כפי שציין את זה קודם, כפי שהגדיר את זה קודם יפתח רונטל, הקוטש הכי נקי והכי זול הוא אותו קוטש שלא צריך לייצר אותו. וזו הייתה המטרה שכולכם מכירים אותה, 20%, כאשר צריך לזכור שרמת החיים ככל שהיא עולה, גם השימוש בחשמל ובמוצריו עולה, לא פוחת. כלומר, אנחנו לא מבקשים מהציבור תפסיקו להתנהל באורח חיים מודרני, אנחנו מבקשים תחיו טוב, אבל את מה שלא צריך אל תצרכו. ולכן אנחנו פועלים בעיקר בשני תחומים. תחום אחד זה המבצעים שתכף אפרט, התחום השני זה תחום ההסברה והמודעות והפרסום, וגם היו לי פגישות עם אנשי התעשייה, בעוד ימים ספורים השר ורשות החשמל יושבים עם ארגון התאחדות התעשיינים כדי לפרט בצורה יותר ברורה את ההסדרים, את ההסדרות שנועדו להקל על התעשיינים כדי להיכנס, זה באמת עם מיקוד על בצורת החשמל הקרובה. ההסדרות שאנחנו מדברים עליהן הן באמת יותר הסדרות בתחום התעריף, עומס וזמן, אבל כאשר אנחנו מדברים על התייעלות, ולכן אי אפשר לדבר על זה במונחים של בעוד 20 דקות זה יקרה, זה עניין של החלפת מכשירים, החלפת מערכות קירור, איתום טוב לכל המבנים. הדברים האלה שאנחנו מבקשים אותם מהתעשייה, יש למשרד התמ"ת תקציב, אומנם תחת הכותרת הפחתת פלטות, תקציב מיוחד שהוא נמצא על זה בקשר עם התעשיינים כיצד אפשר להשיג אותו, והתקציב הזה אמור לתמרץ מפעלים שינקטו בפעולות ממשיות כדי להפחית. המשרד שלנו בתחום הרחב יותר יזם גם מבצעים שונים, תחרויות שונות לכל מיני מוסדות גדולים, לאו דווקא תעשייתיים, שבהם ניתן לתחר
או לאתגר ארגון להתייעל, ואם הוא עומד ביעד שהוא קבע לעצמו, שהסקר קבע לעצמו, הוא יכול לזכות באיזשהו תמריץ כספי די ראוי. אם תרצה, אז אני אפרט על הביתי, אבל נראה לי... אני בעניין של הביתי אנסה את המעבר הישיר כרגע למשה. משה, אני בזמן האחרון הרשות מפרסמת ממש לקראת הקיץ, ואחר כך נדבר בהבדל בין ניהול מחסור להתייעלות אנרגטית מבחינת הצעדים, אבל מיקוד בהתייעלות בצרכן הקטן, אנחנו מדברים על פוטנציאל של 47%. פרסמתם, אנחנו כבר באמת מתקשים לעקוב, כל כך הרבה הסדרות בעניין הזה וזה טוב. א', אם תוכל לפרט בעניין איזה הסדרות מהותיות קיימות לקיץ הקרוב, אבל יותר חשוב, האם בחנתם גם את באמת ההשלכה שיכולה להיות לדבר כזה על המשק? כלומר, האם, עד כמה זה אפקטיבי? כן, קודם כל אני לא בטוח שאתה רוצה לדבר, שאתה רוצה שאני אדבר, כי אם אני אתחיל כנראה שאני לא אפסיק ואני... אתה מכיר אותי, אני לא נוהג לדבר הרבה. פשוט שפע הסדרות שיצאנו איתם הוא באמת, אני לא רוצה להחמיא לנו, אבל הוא באמת מרשים. לא רוצה להחמיא. אני מחמיא לשניכם. אני לא אוהב להחמיא, בטח לא לעצמי. בכל אופן, אנחנו מדברים על שורה של הסדרים שבחלקם כוללים גם את המגזר הביתי. ההסדר שדיבר עליו השר קודם, שמדבר על הפחתה צריכה בין 15% ל-20% מזכה ב-10% הנחה, והפחתה של בין 20% ל-30% מזכה ב-20% הנחה. מדובר על תקופת הקיץ, שהיא מה-1 ל-6 עד ה-30 ל-9. אחר כך בהסדר, שהוא הסדר קצת יותר מורכב, למעשה זה אחד ההסדרים המורכבים ביותר שהוצאנו, שפרסמנו, והוא מדבר בעצם על ממש שינוי משמעותי במשק החשמל, שבמסגרתו ייכנסו מה שקרוי צרכנים מאגדים. במקום הזה לתעשיינים יכול להיות משקל מאוד מאוד מכובד בהסדרה הזאת. בעיקרון יכול לקום סוג כזה של דילר, אנחנו קוראים לו צרכן מאגד, שהוא יכול לאגוד תחתיו מספר צרכנים, להיות בעצם הנציג שלהם מול חברת החשמל, להתחייב על הפחתה מסוימת בצריכה, ובשעות ה-C, בהתאם לדרישות ממנהל המערכת, חברת החשמל, ובהתאם לזה הוא זוכה לתעריף שהוא 3.20 שקל, בהחלט תעריף מכובד. מי שמצטרף ישירות לחברת החשמל זכה לתעריף קצת יותר מופחת, 2.47. בנוסף לצרכנות הביתית הכנסנו את מה שקרוי תעוז פשוט, התעוז הוולונטרי קיים כבר מזה שנים, נדמה לי שאילן אתה... אביב מולידו של התעוז הוולונטרי, אלא שאנחנו עכשיו פישטנו אותו והפכנו אותו בעצם לשני משאבים, פסגה ושפל, 7 חודשים בשנה בתעריפי שפל, ובעצם גם רוב הקיץ והחורף הם בתעריפי שפל, ורק שהם סדר גודל של 38 אגורות, ויתר השעות הם תעריפי, הם בפסגה של סביבות שקל, שקל ועשרה. עכשיו, תאמרו מה הקשר. ישנן עוד הסדרות נוספות, אני פשוט חושב שלא עלה אתכם. מה שחשוב להבין זה, אנחנו רואים קשר ישיר בין התעוז לבין התייעלות אנרגטית. יבוא מי שיאמר, מה פתאום, אני בסך הכל מסית את הצריכה, רבותיי, לא נכון, וחלק, לפחות חלק מכם יודע שזה לא נכון, עובדתית. אם אנחנו נסתכל, בואו נסתכל על מספרים שאילן שם לפני דקה על הלוח, בתעשייה מצפים ל-17% התייעלות אנרגטית, אבל חלקם במשק הוא 25% לפחות, אם אני לא טועה. המסחרי ציבורי מצפים ל-27% התייעלות אנרגטית, אבל חלקם הוא סדר גודל של שליש, והביתי, חלקו בשוק הוא 33%, ואנחנו רואים שבביתי יש ציפייה ל-47% התייעלות אנרגטית. לי אין ספק שהתעוז הוא זה שגרם לאנשים גם להסיט צריכה וגם לייעל את הצריכה שלהם. אנחנו לא נתעמק כרגע בין הקשר להפחתת צריכה להתייעלות מבחינת הסטת צריכה, אבל ציינת את התעשייה ואני רוצה לפנות לידידתי אופרה. עולה סוגיה אחת מאוד משמעותית. התעשייה הוא צרכן מאוד כלכלי, הוא גדול. יש לו יתרון מבחינת ההבנה הכלכלית, המרכיב האנרגיה הוא מרכיב מאוד חשוב בתהליך שלו. אנחנו רואים לפי הנתונים עם פוטנציאל הצריכה של 17%, אני מסיק,
כנראה שהוא בעבר עשה צעדים או מימש צעדים שאפשריים, אבל עדיין בכל זאת נדמה שהתעשייה לא מספיק עושה את הצעדים בנושא של התייעלות, כי בוודאות יש לה יתרון מותנה. כשאתה פונה היום ליזם שרוצה לעשות פרויקט של התייעלות אנרגטית, קודם כל אני רוצה להתחיל בתעשייה. הם מבינים אנרגיה, הם מבינים כלכליות, הם צרכן גדול. אפשר להבין איך הדברים מסתדרים? טוב, קודם כל התעשייה עושה וכבר מתייעלת היום בצריכת האנרגיה. התייעלות אנרגטית בתעשייה זה לא רק טרנד ירוק, זה הכרח וכורח גם לשמור על כושר התחרות בשווקים הבינלאומיים וגם לשמור על כושר התחרות מול יבוא מתחרה במחירים זולים לארץ. קצת נתונים, מ-99 עד 2009 הייתה מגמה ברורה של ירידה בצריכת האנרגיה ומנגד עלייה בתפוקות התעשייה. התפוקות עלו בכ-31% ואילו צריכת האנרגיה בתעשייה גדלה רק ב-20%, כלומר יש פה פער כבר של 11% שהוא התייעלות. בשלוש שנים האחרונות יש העמקה של ההתייעלות, עוד 5% נוספים שהיו ממש ממש לאחרונה. לנו לתעשיינים אין דרך אחרת, במיוחד לאור מגמת ההתייקרות של כל תשומות האנרגיה שהן בשליטת הממשלה וגם לנוכח משבר האנרגיה הקיים. הוצאות הדלק של התעשייה מסתכמות בכ-9 מיליארד שקלים. 4 מיליארד זה בערך זה דלקים למיניהם, גפ"מ, מזוט וסולר, עוד כ-4 מיליארד חשמל ועוד כ-1 מיליארד גז. מחירי החשמל בשנה האחרונה זינקו ב-25%. אמנם אמרו פה שהמחירים הם נמוכים בהשוואה לעולם, אבל אנחנו מסתכלים מה קרה לנו בשנה האחרונה, זה פשוט משהו שהוא קשה. מחיר המים עלה ב-25%, מחיר הדלקים למיניהם עלו בכ-24%. כלומר, בסך הכל עלייה, אם עושים בחשבון של 9 מיליארד שקלים, עלייה של 2.25 מיליארד שח בהוצאות של התעשייה על אנרגיה, וזה עוד למול שחיקה של שער דולר, הכנסות וירידה במחירי המחירה. כך שכפי שאמרתי, אין לתעשייה הרבה ברירה. תלוי באיזה התייחסות. הנתונים של ההתייעלות שנתתי מעידים על מהלכי התייעלות אנרגטית כחלק ממאמץ שמורכב מכמה דברים. אחד, התעשייה רוצה לשפר, כמו שאמרתי, את כושר התחרות שלה ולהקטין עלויות. גם על רקע הנחיות של רגולציה, כמו למשל כניסה של חוק אוויר נקי ובקשות להיתרי פליטה, היום מחויבות החברות שאמורות להגיש את הבקשה להיתר, חלקם כבר הגישו, חלקם הגישו בעתיד, אמורות להגיש פרק על נושא של התייעלות אנרגטית ולעמוד בו. תקנות חובה לביצוע סקרי אנרגיה שיש היום בתעשייה, תקנות חובה למנות ממונה אנרגיה, הכנת טיוטות של משרד האנרגיה של תקנות ליעילות אנרגטית וכל מיני נושאים. וגם מודעות הולכת וגוברת בקרב ההנהלות של המפעלים לסוגיות הסביבתיות ולנושא הקיימות כמובן. אז נכון, זה לא מספיק וצריך לעשות עוד, ולא עושים, לא בגלל שלא רוצים, אלא בגלל שיש חסמים רבים שקיימים בשוק ומקשים על ביצוע התייעלות. לדוגמה, חוסר מודעות מספקת בקרב הדרגים המקצועיים, מחסור באמצעי מימון, שזה בעיה מאוד מאוד קשה, בעיקר בחלק מהחברות שהן יותר החברות הבינוניות והקטנות, אי ודאות טכנולוגית באשר ליישום של האמצעי לחיסכון, לא תמיד ידוע שהוא באמת יצליח ויעבוד, ובקושי בנושא של ההתייעלות, קושי במדידה שלו. התייעלות אנרגטית זה משהו שהוא לא שחור לבן, המדידה שלו היא מאוד מורכבת, היא מאוד תלויה בכל מיני גורמים, היא יכולה להיות תלויה במצבי מזג אוויר, היא יכולה להיות תלויה במצבי מצבים מסוימים של ייצור עודף או חסר, היא יכולה להיות תלויה בגיוס כוח אדם, בהרבה מאוד דברים שיכולים להשפיע, וזה לא כל כך פשוט למדוד התייעלות אנרגטית, ולא כולם מוכנים, לא כל ההנהלות מוכנות להיכנס להרפתקה שלא בוודאות יודעים מה יהיה בסופה ויהיה קשה למדוד אותה. העוצמה של חסמים משתנה בין חברות גדולות לחברות בינוניות וקטנות. במפעלים הגדולים
קיימת מערכת של ניהול ובקרה פנימית, הם מזהים את הצורך בהתייעלות אנרגטית, יש להם יכולת לוגיסטית ליישם את האמצעים הדרושים, וגם יש להם יכולת לספוג את העלויות. אחד החסמים הבולטים דווקא בחברות גדולות זה הנושא של חוסר מודעות של מנהלים בכירים לתרומה של התייעלות לשורת הרווח ואי הערכה נכונה של גודל החיסכון. האם התעשייה כגוף, המטה, התאחדות התעשיינים, עושה איזושהי פעילות מכוונת לדבר הזה? כי לכאורה נוצר פה מצב שמצד אחד אומרת שנעשה הרבה, אבל אנחנו עדיין בתוך התעשייה לא בשלים מספיק. האם נעשים, בקצרה ברשותך, צעדים קונקרטיים בעניין הזה בתוך ההתאחדות? כן, בוודאי. חלק מהדברים נאמרו, אבל אני אדגיש אותם. קודם כל יש יזום, יחד כמובן עם התעשיינים עצמם, ופתיחה של מגמת הנדסאי אנרגיה, שהיא החל מאוקטובר או דצמבר הקרוב. זה קורס שאמור להכשיר הנדסאים שיטפלו ויהיו מוכשרים לנושא האנרגיה. יש שיתוף פעולה עם אסקו ישראל להגדלת המודעות לפתרון המימוני ומודל השקעה במימון עצמי של אסקו עם איזשהו מודל החזרים משותף עם התעשייה. יש כמובן כנסים מקצועיים וימי עיון שבאחד מהם אנחנו יושבים פה היום. יש פעילות כמובן מול משרדי האנרגיה להתאמה של תקנות והנחיות שגם מתאימות ומקבילות לצרכים של התעשייה, וכמובן כל נושא של שיווק, תמריצים, מענקים למיניהם, פעילות בנושא הזה כדי לתמרץ את ההתייעלות הזאת. כן, כן, מי שמרגיש צורך להעיר הערה מוזמן, זה יהיה יותר פתוח. שתי הערות, הערה אחת רק הכותרת לשיתוף הפעולה בין משרד האנרגיה והמים לבין רשות החשמל היא חסכת הרווחת. זה בעצם זה התמריץ, אני חושבת שחשוב שאנחנו כולנו נדבר באותה שפה. חסכת הרווחת זה נכון גם לקיץ הזה, אבל זה נכון בדרך כלל. זה בעצם הרעיון של שעומד מאחורי התייעלות אנרגטית. נושא נוסף שאני רוצה לדבר שוב במושגים אחידים, כאשר אמרה כאן אופרה שמחיר החשמל עלה ב-25%. אני מציעה שאנחנו נזכור שאנחנו מדברים ממש על חשמל כעל מחיר בורסאי. סך הכל צריך לזכור שלפני שנתיים מחיר החשמל היה פחות או יותר כפי שהוא היום. הייתה כניסה של הגז הטבעי, עקב כניסת הגז הטבעי היה ויכוח האם יש צורך להוריד את המחיר או להשאיר אותו כמו שהוא ולייצר מצב שבו שומרים, כיוון שהגז לא עדיין רובוסטי, לא בטוח ואין לנו אספקה ממש ודאית, אולי כדאי לייצר קרן איזון, קרן שתוכל לשמר את המחיר ולא תייצר מצבים של אי ודאות גם כלפי התעשייה, שכרגע פתאום מדברת על עליית מחירים. הייתה מחלוקת, סופה שהוחלט... המשמעות של מה שאת אומרת, שמחיר החשמל יהיה איזשהו אמצעי כדי ליצור איזון במשק, מבחינת מחיר החשמל? אנחנו חשבנו שהיה יותר נכון לשמור על קו ישר, לאגור את הכסף, ואז אם נקלעים למצב, כפי שנקלענו כרגע, שיש מחסור בגז טבעי ונאלצים להשתמש בדלקים חלופיים, במזוט, בסולר, שהם יקרים יותר, השאיפה שעמדת משרד האנרגיה והמים הייתה שזו דרך עדיפה, לא לזעזע את המשק, לא את התעשייה, לא את המגזר הביתי, הייתה מחשבה אחרת. אני חושבת שכולנו לומדים, בוחנים את הדברים, אם זו הייתה טעות, לא הייתה טעות, אבל זה בוודאי השפיע על התעשייה שפתאום מדברת במונחים של עלייה, כאשר... אם משה ירצה להגיב, יש לזה השלכות, אבל אני רוצה להמשיך בעניין שאופרה התחילה איתו, העניין של החסמים, ואני מבקש מיעל. תראי, הפורום, אני לקראת המפגש הזה קראתי את המסמכים שלכם. כל הפתרונות למשק החשמל, יש בעיה של גז, התייעלות אנרגטית. יש בעיה של זיהום, התייעלות אנרגטית. מין תחושה, ויכול להיות שצודקת מאוד, שההתייעלות האנרגטית זה הפתרון האידיאלי, והאמת היא שאני לא חושב שתמצאו הרבה שלא מסכימים. זה כלכלי, זה נקי, זה סביבתי.
ובכל זאת זה לא מתקדם, למרות שלפי מה שאת יודעת וגם אני יודע, בהרבה מקרים זה מאוד כלכלי אפילו בלי תמיכה. אנחנו לא מצליחים לקדם את העניין הזה, זה לא חודר, זה רק עניין של הסברה, רק עניין של מודעות. טוב, אז קודם כל אני באמת חושבת שהתייעלות אנרגטית, ואנחנו לא ממציאים פה את הגלגל, מתייחסים לזה בהרבה מאוד מקומות בעולם כמקור אנרגיה, זה ממש מוגדר ככה, זה הדלק החמישי אחרי הגרעין, הפחם, הגז והמתחדשות. כשגם יש את הדלקים הנוזליים, הם קצת יוצאים משימוש במשק החשמל. אז אני חושבת שזה בהחלט מקור אנרגיה, והגיע זמן שיקבל התייחסות ככזאת, ואני מברכת בהקשר לדברים שמשה סיפר על ההסדרה של תשלום עבור קוטש מוסת, זה בדיוק מקור אנרגיה, הקוטש המוסת הוא מקור אנרגיה, וראוי שישלמו עליו, חבל שלא כל כך שמעו על זה, אבל אני מקווה שההסדרה הזאת תתחיל לפרוץ והשווקים, השוק יתחיל להבין שיש פה, אתם תתחילו להבין שיש פה שוק חדש של 700 מגוואט בהסדרה הזאת, והדלת פתוחה, כשהם יתמלאו אולי אפשר יהיה להרחיב, אבל בואו נחכה שיתמלאו קודם כל. אבל בכל מקרה, החסמים, אני באמת לא רואה אותם רק כמודעות. קודם כל, מודעות הוא בהחלט חסם מרכזי, ומודעות, כמו שציינה אופרה, של מנהלים בכירים, של גורמים, של מקבלי החלטות, של גזברים בעיריות, זאת אומרת, השורה התחתונה של הרווח והפסד, והרווח בדרך כלל, גם אם זה בשיקול של עוד שנתיים, שלוש, תראה את ההחזר השקעה, שזה כלום, שנתיים, שלוש, החזר השקעה על הרבה מאוד פרויקטים של החלפת תאורה, של 5 שנים החזר השקעה, של החלפת מזגנים, זה פרויקטים בסך הכל כלכלית הם טובים, אבל לא רואים, כי כרגע צריך לשים את הכסף, ואותו גזבר בעירייה לא שם את הכסף, ופה אני באמת רוצה להתייחס... למה? אם הוא היה צריך, אם הוא היה צריך להקים או לבנות בית ספר... שגם הוא בוחן אותו, אם הוא היה רוצה לסלול כביש כדי לראות את התוצאה. אז משרד התחבורה מממן לו, זה בדיוק העניין. כל בית ספר ממומן על ידי משרד החינוך, וכל כביש ממומן על ידי משרד התחבורה, ופה אין את הגורם הממן, זה גורם מאוד מאוד משמעותי, אז הוא צריך למצוא את המשאבים, אז זה משאבי תשתית. או מי ייתן לו הלוואה. מפעל, תעשייה. מי ייתן לו הלוואה, אז זה בדיוק השאלה. ויש פה חסם גדול לבנקים. חבר'ה, אני רק מעורך שתיתנו לי את התשובות המתאימות שתהיה. אני, יש בנק דקסיה שאולי מוכן לתת הלוואות, למשל עיריות, אני מצטערת שגלשתי לתחום קצת אחר, אבל זו דוגמה. עוד מעט אופי. שרק לעיריות חזקות הוא מוכן לתת, הוא לא ייתן לעיריות חלשות, אפילו הוא, שזה בנק שקשור לרשויות ומקבל כספים מהממשלה עבורן. ובסופו של דבר, אבל צריך למצוא... את האיזון, והנה אני רוצה לבוא עם איזושהי הצעה למימון, מותר לי. אני תמיד יודעת שאם אני אגיד לשים עוד כסף, אז אני אקבל טוב טוב בסדר, עוד תחכי 10 שנים, אבל הנה כבר יש החלטת ממשלה, לשים 2.2 מיליארד שקלים, החלטה מכובדת, סכום די רציני לעשור, כלומר עד 2020, זה כבר פחות מעשור, הוצא חלק מהכסף, אני מעריכה שנשאר שם משהו כמו 1.8 מיליארד שקלים. תחשבו אחרת, תנו אותו עכשיו כהלוואות שיחזירו את עצמם בהתאם כמובן לתוכניות שיאושרו, אם יחזירו את עצמם בהתאם לחיסכון, אם החזר ההשקעה הוא תוך 3 שנים, ההלוואה תוחזר תוך 3 שנים, החזר ההשקעה הוא 5 שנים, עד 7 שנים, יש לכם עד 2020. אני מאמינה שמרבית הפרויקטים יהיו פחות מזה 3-5 שנים, ואז לא רק שלא הוצאתם כסף, אתם כל הזמן מגלגלים את אותו כסף על פרויקטים, ושמים סכום הרבה יותר משמעותי על ההתחלה, פשוט לא לחלק את זה ל-200 מיליון שקלים בשנה מענקים, אלא הלוואות, ממש כסף קש למימון שאין אותו כרגע, וזה יעודד את השוק ללכת, כי הבנקים היום לא נותנים את המימון, כי הם לא מכירים את הפרויקטים, מבחינתם אין מה לשעבד, זה סיכון, זה לא מוכר. יתחילו להכיר, יתחילו להיות פרויקטים, גם הבנקים ייכנסו לזה.